הפלאפון. ארז פה מתכונן לנחיתה. כן, אבל לא ככה. צלם את המסלול עצמו. איך תשב שם, זה מה שאתה רוצה. הפרצוף הרציני. יש מסלול טוב, אתה מסלול כמעט ולא רואים. מה יש לנו? 2 ו2 עכשיו. זה אומר שאם תמשיך ככה, זה יהיה לך 3, כמו שאמרתי לך. באמת מכאן יש לי ויו יותר טוב. זהו, פה יש לי ויו מצוין. גם רואים מכשירים וגם... בסדר. לא רואים את המסלול, כי זה הוא מסתיר. אתה נמוך, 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 נמוך. 4 אדומים. לך ארז תמיד עושה הכל נמוך, במתמטיקה, הכל. כן, אבל זה לא טיסה. זה לא מטוס אירובטי, זה לא כל כך חילק. זה בעיקרון יצירת האומנות שלך. הופה, תודה רבה. עוד מעט תהיה שלו. סגור מנוע, סגור מנוע! סגור מנוע! תציף. תחזיק אותו. איזה נחיתה, יאללה, כפיים, הבאנו שלום עליכם. ברקסים, ברקסים, ברקסים. זה בדיוק. שמעת גם בהתחלה 2 הראשיים, ורק אחרי ששחררת הגלגל הקדמי נגע. יפה. תודה רבה יפה מאוד. זה בערך, כן.